וממשיכים ומענים אותי עם זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח ותקירות בעברי הגוף של שבבי הסוסית הכושלים שלהם שאני בקושי שומע את הסביבה, ובזמן שאני יושב ברכבת פתאום הם עושים לי דקירות כואבות עם משהו חדש שעד עכשיו זה פעם ראשונה שהם עושים את זה. דקירות פה בחלק האחורי של המפרק, איזה 8-9 דקירות כאלה קצובות וארוכות שאני מניח שזה אותות חשמליים, שעד היום לא ידעתי שיש לי שם איזה משהו גם, ועד היום זה לא קרה אף פעם. והשעה 11:36, אחרי זה אני יורד מהרכבת, הראתי בטעות בתחנה אחת קצת לפני איפה שהייתי צריך. אז אני הולך, אני מפעילים את השבב הזה, אז אני משתדל שלא להתרכז ולא להסתכל על שום דבר. מדי פעם יוצא לי בכל זאת להסתכל על איזה משהו, אז אני קורא על איזה חנות, שלט שרשום עליו מוצרי סדקית 50% הנחה. אז בעקבות כך שקראתי את הדבר הזה, זה עושה לי זרם חשמלי בתוך הראש. בזזז, ככה, ימח שמם ושם זכרם. כאילו אסור לי גם לקרוא דברים, החיות, האדם, המטונפים האלה, בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מח בכפייה שהם עשו לי.